אני יושב לבד בעלק בית קפה מחזיק בזיתון הסכיר את ניגשת אליי, מה תשתה? אני רואה שאת בעננים אספרסו ארוך עם חלב בצד חלב קר לא מוקצף עם שניים סוכר תרשמי תרשמי אחד לבן אחד חום ואז נתת מבט עקום הגזרה לא רעה, שיזוף סביר הרבה לגלות, מעט להסתיר מי שהיא כמוך יכולה להאיר את העיר עם איזה בית צעיר מהיר מתאים לי לקדם אותך, למקם אותך לעקם אותך, לשקם אותך, לצלם אותך לפרסם אותך, להפוך אותך, לסובב אותך, לטפח אותך אני במקרה, המרגן צמרת ותיק ותיק תשאלי כל זמרת, את יודעת מה? תשאלי את קלאצ'קין, הכרתי אותו טוב טוב ופעם החזקתי את היד של זוהר גוב היה לו חור ונסעתי הלוך בשום גידידו אורה, כל נצבה לוגעים שתי קצת את אמיתי ג'אנט או קסגת דרך השכונות המלכה של העולם אתה שוא דרך השכונות לא יהיו תקורו את אמיתי ואירה נהייתי כי מסגתי לזה דרך השכונות מאו שתי צי פרדקה המלכה של העולם אותה גאי גמברי משה דרך השכונות דורף שתי אירה אני מלצרית בבית קפה, מתפלאים עליי יא, שינון, קוקו ניתן דנה נראה לי מוכר, אמא אמרה לי לא למתפסה אמרו אמרגן, רצה לקטן, בוקסה. זה פרויקט קטן סתה את האיקוטו גאפתי, צגשתי איתן דיו אמרתי כן, סו שער אחר יו שינה, מרו קרירי ביוקת תשני את הלוף, כמרי המחור צ'וקסצה אבטה, הנסתה קטן דה שאושצ נו סגטה זה עניי GGO נו שינון הוא מתק תפה תביא חשבונית ולא נדאג יהיה בסדר את תמיד קודם את הכל נקטו אנשים בסדר אופ סודה נה גומן דרך השכונות המלכה של העולם סטייקה איקודו דרך השכונות סודה תה קידה יושנו מושכה שתרה סייקיו נו סוגי קיג'ו גה תני היילו כמו שירי נאי דרך השכונות אז בואי נעבוד על חוזר ליה סוגי קיג'וי או דורוף סרי יצג הערוורי תתתי כותו תחתמי כאן וכאן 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 סוי בוס גדריו נתת תהיו הנשננדה כן ג'ודנו, טנקי כאן ג'ודנו דורוף סרו בוס האימא מדמו איתה כדו קונקאי מה סוגי קיג'וי נו בן ג'נאי קטת מדה הוטונדו נו שטו אשירה נאי עשתה יו אימא מדמו ראי קרא יתתי קוי בוס הוא פופ סוי נית הגילי גאר דו やめに行動するほど有意味ないだから急いだ方がいいよほらこれダンジョンの座標もちろんさだって僕はシノン GGO 最強のプレイヤーになってほしいんだから強力な武器があればシノン一人でどんな敵にも対処できるそうすればわざわざ仲間に頼ることも合わせることもない本当は僕も一緒に行きたいんだけどこの後兄さんと大事な約束ついていけないのは残念だけどシノンが銃を取り逃すよりはいいそれじゃあ頑張ってねもうおかしらもう全然そんなこともないと思うまあいいわそれより今はこの情報よ強力な詐欺技術正直すごく興味あるたとえ推測に過ぎない話だとしても私は強く早めに行動するほど有利になるっていうほとんどの人が知らないっていうのは何人か虫のいいお願いなのは分かっているけど手伝ってもらえないかしらもし本当に狙撃銃がドロップしたらあなたにそれを渡すことはできないわでも埋め合わせはするからここねもらった座標が正しければこの辺です。עצים לתת אני בוחר את שערך שוב מסדר ומקשיב לרחשי לב 聞いていないわけではないわね少しは通る
は簡単に勝てる相手じゃない。一旦受けて受けて。そうね、ここで戻ったら何をしにここまで来たのか分からない。私だけじゃない、あなたもいるなら勝機も来い。半分もあれば十分だわ。それでも一緒に戦う。私はここから狙撃に徹するよ。一番得意なことだ。あなたも自分の戦い方をして、お互いに力を合わせていきましょう。敵の攻撃が偏っちゃうかもしれないけど、ちゃんと支援するの。もちろん本当に危なくなったら下がっていくし。始めましょうか。頑張りましょう。
וכשהשמש תבין לכולנו אני אתן לך את מה שביקשנו וכשהכוח יסודי אפשר יותר את לא צריכה להסתתר כשהרוח תעיף את כולנו אני אתן לך את מה שנשמענו וכשהדרך קוראת לכיוון אחר強くなる仲間に頼ることは仲間は仲間頼ったり頼られたり、それは強さとは関係ないけど、強くなるのは仲間から離れるためじゃなくて仲間に報いるため。私は今までみんなにたくさん支えてもらった。今度は私がみんなを支えられるようにって。 誤解しないでほしいんだけど、私にも個人的な目的があるから頑張りたい、克服したいことがあって、そのために強くなりたいっていう部分ももちろんあるわ。成人君子なんかじゃないんだもん。 私はさあ、そろそろ戻りましょう。レア武器を持っているのだし、まだまだ気に入ってないわ。多少の遭遇は覚悟して、ごめんなさい。私さっきの戦闘でほとんど弾を撃ち尽くしていたわ。ティアマトを持ったら重量限界ギリギリになったし、
מטה למעלה מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומשוטט בעולם שוטט בעולם כל שופר נמשך בעומקי המדרגות מסוכר הגלגל סביר תאו צ'קונה מצקר סמה מי צקיתה סקאזה ימנה אוצ'ירי ここは非戦闘フィールドだからいいけど
一歩出たら大変そう。マップデータがあると助かるんだけどな。アーファシス、何か情報やヒントはないかい？ナビシステムに頼んでマップを出してもらいます。ただいま、ナビシステム。お母さんのところに行きたいのでマップをお願いします。それとお母さんと話をしたいから回線をつないでください。なんかエラーっぽい音も混じってるみたいだけど、レイちゃんには通じてるみたいね。ゲートの門番もこんな感じだったわ。ここからはアファシスが必須ということね。おい、ざっと調べてみたけど、どの端末も何を言ってるかわからないんだ。やっぱりレイちゃんがいないとダメみたいね。そっちは何かわかった？お母さんの様子がおかしいのです。どこか病気のような。お母さんってマザーコンピューターのことだよな。そうなのです。お母さんは早く来て、早く助けてって言っていてアップデートもくれなかったし、どこにいるかも教えてくれないのです。まあ、予想はしてたけどね。自分たちで探索していくしかないか。助けてということは、何か問題が起きているって。レイちゃん、他に何て言う？ですね、ナビシステムは一番早く来た子にご褒美を渡すと言ってます。それはもしかしてクエストか？しかも内容から言ってかなり大掛かりだぞ。ここって大型アップデート最後の大ダンジョンなの？マザーコンピューターに最初に到着した者に与えられるご褒美か。かなり期待できるんじゃないか？多少出遅れてはいるけれど、このメンバーなら十分挽回できるわ。マスター、とても心配です。早くお母さんに会いたいです。お母さんはきっと SBC フリューゲルの奥にいると思います。見つけた。
狙いましょう。これで大丈夫。クリーンヒット。調子いいみたいね。自分の耳や目だって十分役に立つ。音や気配には特に気をつけた方がいい。君と初めて会った時は僕も油断していたけど、音に注意していれば気づけることは多いんだ。人がやってくる音、風の音、エネミーや攻略を競っている連中なら自然と覚えているテクニックさ。システム外スキルとか呼ばれているね。戦闘スキルも大事だけど、こういう技術が生存の可能性を高めるのさ。まあ今の全部嘘なんだなんてね。
冗談だよ。君があんまり素直に人の提案や言うことを受け入れるから、少しは疑ったり、もらった情報は確認を取った方がいいよ。って僕が言うことじゃないんだけどな。なんか、ストップだ。転送ポートかな。とら、君が先陣を切ってくれ。僕は転送後にこちらで何か起きないか確認してから行く。早速疑問を覚えるようになったのかい。でも少し遅かったね。いってらっしゃい。僕も追いかけるから先で待ってて。まあこの前のじゃんけんのお返しだよ。君はきっと平凡で幸せな世界で生きているんだろうけど、これエネミーがいるよ。これで回復するわね。シノ、期待しててよ。いや大変だったよ。君が転送された後エネミーが湧いてさ、君を置いて逃げるわけにはいかないから戦ったけど、悪質なトラップだったみたいだね。いや参った参った。ああ、まあそのなんだ、帰りになんか起こるよ。まったく君というやつは鈍いんだか、究極のお人よしなのか。君といると楽しいなって思っただけさ。なんでこう予想を外してくれるのかな君は。いろいろ試したくないじゃないか。狙いましょう。狙いましょう。おしまい。あれ、トレジャーボックスよ。
Sure.
直接！大，一起进去！哇哇哇哇！
調子いいみたいね。敵スナイパー注意。サプレッション今のうちに。בעלק בית קפה, מחזיק בזיתון הסכין. את ניגשת אליי, מה תשתה? אני רואה שאת בעננים. אספרסו ארוך עם חלב בצד, חלב קר לא מוקצף, עם שניים סוכר. תרשמי, תרשמי, אחד לבן, אחד חום. ואז נתת מבט עקום. הגזרה לא רעה, שיזוף סביר. הרבה לגלות, מעט להסתיר. מי שהיא כמוך יכולה להאיר את העיר עם איזה ביט צעיר מהיר. מתאים לי לקדם אותך, למקם אותך, לעקם אותך, לשקם אותך, לצלם אותך, לפרסם אותך, להפוך אותך, לסובב אותך, לטפח אותך. אני במקרה אמרגן צמרת, ותיק ותיק, תשאלי כל זמרת, את יודעת מה? תשאלי את קלאצ'קין, הכרתי אותו טוב טוב. ופעם החזקתי את היד של זוהר גוב, היה לו חור ונסעתי הלוך בשון, גידי גוב, בוג רשוב. את אמיתי המלכה של העולם, פרח השכונות. את אמיתי, פרח השכונות. המלכה של העולם, פרח השכונות. הנה אני מצרית בבית קפה, מתפלמים אליי בין אחר, מדבר איתי חצה, נראה לי מוכר. משהו אמא אמרה לי, לא עולם מפסה. אמרו אמרגה, רצה לקטן איזה פרויקט קטן. שאל אם אני שרה, אמרתי כן. לא משנה, נעשה לך בוק, תשני את הלוק, כמרי המחוק, לא מזמין מיקוק, את נראית כמו איזה ילד כבוד בשוק, ותעמדי בפיסוק, אז תוסי לספר במונית, תביא חשבונית, ולא לדאוג יהיה בסדר, את אני. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. אז בואי נעבוד על חוזה ארוך, קרוב. תחתמי כאן וכאן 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 וכאן. עכשיו הכל מוכן, אז יאללה בלגן. טכנאי, תריץ את הפלייבק, יש לנו כוכבת. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. עכשיו אני כוכבת שחבל על הזמן, ואתה נשארת כזה קטן. הייתי חניכה צנועה בבני עקיבא, ועכשיו כולם קוראים לי דיבה. אל תנסה לקחת קרדיט, זו אני על הבמה, זו אני על האיט. מי אתה בכלל? מי שמע בכלל עליך? שחרר את החוזה שלי בחיית אימך, ותחתום לי כאן וכאן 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 וכאן, ותעוף לי מהעיניים. בנות, איפה הכפיים? את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. את אמיתי, פרח השכונות, המלכה של העולם, פרח השכונות. את אמיתי, צריך לדעת לוותר. אני הולך למצוא קורבן אחר. היי, בובה,
חכי רגע. את יודעת שיש לך פרצוף ממש, אבל ממש איך הייתי אומר, טרנסג'נדרי כזה? וכשהשמש תבין לכולנו
אני אתן לך את מה שביקשנו וכשהכוח עוזב לי אפשר יותר את לא צריכה להסתתר וכשהרוח תעיף את כולנו אני אתן לך את מה שנשבענו וכשהדרך קוראת לכיוון אחר את לא צריכה להסתתר בין קירות נפשי מתהלכת בי גם אם את הדרך איבדנו מה שאת רוצה מתמיד ידע להעיר קשרים ששרפנו כן את לא צריכה להשתגר כשזה סוגר לחפש סיפור אחר וכשהשמש תבין לכולנו אני אתן לך מה שביקשנו וכשהכוח עושה בי אפשר יותר לא צריכה להסתתר וכשהרוח תעיף את כולנו אני אתן לך את מה שנשבענו וכשהדרך קוראת לכיוון אחר את לא צריכה להסתתר השמש תביר את כולנו וכשהכוח עוזב לי אפשר יותר את לא צריכה להסתתר וכשהרוח תעיף את כולנו אני אתן לך את מה שנשבענו וכשהדרך קוראת לכיוון אחר לעולם לא ארצה יותר これで大丈夫ミスタクリエタバイクリエタプレディンクリエタケセクリエロミンשירו לי את הכוח, לאבד את החושים לרגליך קחו לי את הרוח, קחו את המילים קחו את הגיטרה, זכו את השירים שירו לי את הצבע שנשקף בעומקים שבעינייך ואת עכשיו נמצאת קרובה, קרובה קרובה אליי עכשיו היי טובה, תשמע מהשמיים את מעיפה אותי פורסת כנפיים ומשיטה אותי כל כך חמה שנשרפות לי עיניים תשמע מהשמיים אני לא מוותר פורסת כנפיים אני רוצה יותר כל כך חמה שנשרפות לי עיניים קחו את הבגדים קחו לי את הכסף קחו יעלומים שירו לי את הכוח לנפד את החושים לרגליך קחו לי את הרוח קחו את המילים קחו את הגיטרה קחו את השירים שירו לי את הצבע שנשקף בעומקים שבעיניים ואת עכשיו נמצאת קרובה אליי עכשיו אימנות שלי! תשמע השמיים את מעיפה אותי פורסת הכנפיים ומחזיקה אותי כל כך חמה שנשרפות לי בעיניים תשמע השמיים אני לא מוותר
מחזיקה אותי כל כך חמה שנשרפולתי על הלב משערי השמיים אני לא מוותר פורס את הכנפיים אני רוצה יותר כל כך חמה שנשרפולתי העיניים Oh,
מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומשוטט בעולם כל שופר נמשך בעומקי המדרגות וסובב הגלגל סביב משהו משהו שבהם היית עולמות שראית וגילית כל השאלות שבדרך שאלת לפעמים לא העזת לגלות אורות מהבבים בשתי שניות חולפים חיי אל מול עיניי קולות נפתחות לפניך, מתגלות מול עיניך, בחייך. כל התהיות נעלמות ברגע, ועכשיו ברור מה חשוב ומה פחות. אורות מהבבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי קולות. שניקו את פניך מהתום כל החוויות שצימו את ימיך שדירו שינה בעיניך בלילות
おしまい。今のうちに。それはまずい。回復するわね。シノン、期待しててよ。出て。遅い。マフィオ、やって。使うわ。隙だらけよ。敵がいるわよ。サプレッション。投げるよ。到着ね。お疲れ様。ダウン、一気に行くよ。今のうちに。おしまい。狙いましょう。敵がいるわよ。到着。お疲れ様。仕掛けてくる。
רציתי לספר סקלה שחור מישהו שומר מסתתר בין העננים אבל משאיר לנו תקווה ימים יותר יפים ימים של אהבה לא רוצה את הכאב שבעיניים הכאב הזה יובס באהבה הכירי שאסור מחר אני בבית נמאס לי לתקן עולם וארץ תאומה הכירי שאסור טוב להיות בבית יפה דרך חזרה
ろいろあるわよ。אומרים לי מה סתירת כנפיים,